מה שקורה עכשיו במלחמה האחרונה הזו זה הכי גרוע שאנחנו מרגישים כמו ברווזים במטווח. אין מה לעשות, אומרים אין מה לעשות, תישארו פה, בסדר, אנחנו נשארים, אף אחד לא מתכוון לעזוב. אבל הבעיה היא שמי שאמור לתת את הביטחון זה הממשלה, משרד הביטחון, שר הביטחון. אנחנו לא מרגישים. לפני שנה וחצי עברנו את זה, אמרו לנו הכל בסדר, אין בעיה, זהו, חיזבאללה, מיגרנו אותו. מסתבר שזה לא נכון. זהו, מצאת, יא רבי, תראה מה זה, הוא מצא את הכיפה של זה שנהרג.